אנחנו מאמינים שאם נביא רעיון גדול, ערכי, לטובת המדינה, ומצד שני, שמתחבר בצורה מאוד מאוד אטרקטיבית לחיים של הבוגר, ככה הפוטנציאל לשלב את הבוגרים בעולם ההגשמה יהיה גבוה מאוד. לדבר על מכינות ולהתמקד רק בשנה עצמה ולשכוח מעולם הבוגרים, זה בעצם לשאול את השאלה, מה בכלל עשינו כאן? מה עושים הבוגרים שלנו? זו השאלה. הגדרנו את הדברים ושמנו מילה אחת מרכזית למעלה. המילה הייתה הגשמה. הרוח של בארצנו, הרוח של מכינות קדם צבאיות, הרוח של שליחות, אהבת הארץ, של הממלכתיות, זה בדיוק ה-DNA שאנחנו מחפשים אצל המנהיגים בשלטון המקומי. עבודה של סטודנטים במלגה, במחלקות של מועצה, של המתנ"ס, היא סופר משמעותית לעבודה שלנו, לעשייה שלנו. בעצם הסטודנט בא ומביא את העולם שלו. מכוח המיזם הזה של בארצנו, אני זוכה באמת להכיר מקרוב את הפרקטיקה של העבודה, איך לאשר פרויקטים, איך להביא תוכניות ויוזמות ולהוציא אותם בעצם מהכוח אל הפועל. אנחנו רואים שגם השילוב של עבודת אדמה בבוקר יחד עם לימוד וערכי ומשמעותי בשעות הלילה זה בינגו. זה כבר 5:30, 5:40, השמש עולה לאט לאט ואתה רואה את הזריחה מול הרי הירדן שם וזה, זה מדהים. כל פעם מחדש זה עושה טוב על הלב. זה מדהים. וזה נותן כל כך הרבה כלים לחיים שלא חשבתי שאני אקבל אותם בעבודת אדמה, בעבודה של חקלאות. עלינו פה על סטארט-אפ, עלינו פה על חיבור מנצח. לכל את החבר'ה הצעירים הטובים האלה, שלא המשיכו בצבא, והביאים אותם למשטרה, שבת, מוסד, מקומות שצריכים אותם בעשייה הציבורית הביטחונית. אנחנו רואים ערך רב בעשייה של בוגרי המכינות, לא רק בשנת המכינות עצמה, שבה הם תורמים לעצמם, תורמים כמובן לחברה, אלא בהמשכיות בעשייה הציבורית. כל מי שמבין, חי במדינת ישראל, רואה היום את הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים. המרכז של הכובד של העשייה נמצא בשירות הציבורי. צריך את הכי טובים. המורכבות פה של הפעילות היא מאוד מאוד גדולה, ואם אנחנו נדע להעמיד פה דרך בוגרי המכינות ודרך המכיניסטים, את הנבחרת הכי טובה ולנתב אותה לעצמתים שמדינת ישראל צריכה אותם, וזה מה שאני חושב שבארצנו עושה ולשם היא מתכוונת, אז עשינו דבר גדול. כדי שמדינת ישראל תצליח, צריך אנשים טובים שיקחו אחריות ויקדמו אותה בצורה הכי פשוטה. ואנחנו מאמינים שהחומר האיכותי ביותר זה החומר שיוצא מבית הגידול של עולם המכינות.